מדברת עליו, אבל בהוויה עצמה... וגם נפרדות, כי את לא בהפך. לא משנה, כל דבר זה נפרדות. השאלה היא באיזה נפרדות אתה, האם אתה בנפרדות רגילה או אתה בנפרדות שמכילה בתוך עוד דברים. אתה יכול גם לאחדות לקרוא נפרדות. בכל מקרה, הרעיון לגבי היש והתודעה והאין, שכאילו התודעה של היש הוא האין. זאת אומרת, הכוח שמניע את העולם זה האין, הכלום. ההוויה שמהווה את העולם. עכשיו, דרך אגב, אפשר לעשות הפוך. כי אפשר להגיד, לא התודעה, לא המוח מחליט לאדם מה לעשות, מה אפשר להגיד? התודעה מחליטה למוח, המוח מחליט לגוף. בסדר, אפשר להגיד הפוך בכלל, למרות שזה לא ישמע הגיוני, אבל אפשר להגיד הפוך, אפשר להגיד לא. הגוף יש לו ישות עצמאית שהוא מחליט מה לעשות, וכשהוא מחליט מה לעשות, אז אתה חווה את זה בתודעה. מי מחליט, דוגמה, נגיד, פעם ראיתי מישהו לוקח כיסא לשבת עליו, אמרתי לו, שאלת את הכיסא רשות? אז מה זאת אומרת לשאול את הכיסא רשות? ואז דיברנו על העניין, אז אמרתי לו, אתה יודע, הוא אומר, לא, אני יכול להחליט לכיסא מה יהיה. אמרתי לו, אולי זה הפוך, אולי הכיסא מחליט מה יהיה, הוא רוצה עכשיו שתשב עליו ושתשב עליו. מי אמר שאתה מחליט אם לשבת עליו? אולי הוא מחליט אם תשב עליו. ואת, הכיסא אומר, אני רוצה שהוא יישב עליי, ואז אתה יושב. איך אתה יכול לדעת שלו? יש לו מן הסתם גם כן תודעה של ה... איך אתה יכול לדעת שלו? הרי מה בן אדם אומר? אני יכול עכשיו לשלוט בדומם. אולי הדומם שולט בך, אולי הוא מחליט מה אתה תעשה. למה? כי הוא לא מדבר איתך? זה שאולי לא בא לה לדבר איתך. אולי הם מדברים ביניהם ורק אתה לא מבין את השפה שלהם. דרך אגב, ילדים קטנים, אין אצלם את ההבדל בין דומם למדבר. מבחינתם, לכיסא יש רגשות. אולי אל תרביץ לכיסא זה כואב לו, מבחינתו זה הגיוני לגמרי. רק ברגע שהוא נהיה חכם, עוד פעם במרכאות, אומר, לא, מה זאת אומרת? הכיסא לא יודע, אתה בן אדם, אתה מבין, כן. באמת, אתה מאוד שונה מכיסא, האטומים שלך ושלו מאוד שונים. ואת התודעה שלך ושלו ממש רואים את ההבדל. הרי מה הקטע? הרי מה ההבדל בינך לבין דומם? מצד החומר אין הבדל, שניכם עושים אותו חומר. עכשיו, מצד התודעה גם אין הבדל. למה אין הבדל? כי גם את התודעה שלך, אתה אומר, לא, אנחנו לא רואים ש... אם יש רק חומר, אז אין הבדל בינך לבין דומם. אין שום הבדל. עכשיו, אם יש גם תודעה, אז את התודעה שלך לא רואים, נכון? אז גם, אולי גם את התודעה של השולחן לא רואים. ואתה אומר, לא, אבל אני עושה פעולות. אם אני עושה פעולות, יש לי תודעה. זאת אומרת, שאם עכשיו השולחן נעזז, זה אומר שיש לו תודעה? מה? מי מחליט איפה הגבול שבין יש תודעה לבין אין תודעה? מי מחליט? מה, בגלל שמישהו החליט לעמוד כל היום, זה אומר שאין לו תודעה? נגיד, עושה בן אדם נולד, והוא נגיד נולד משותק. עכשיו, הוא כל חייו שוכב במיטה עד שהוא מת. אז מה זה אומר שאין לו תודעה? למה כלום לא זז? ואם הוא מתחיל לזוז קצת, יש לו תודעה? מי מחליט איפה נולד? תינוק שנולד, יש לו תודעה? הוא כמו דומם, מה הוא עושה? הוא שוכב, רק צורח, רק עושה ראשי, מה הוא עושה? הוא לא מפתח שום דבר, לא אומר שום דבר, אז הוא דומם? מצד אמת אין הבדל בין דומם לבין אדם, זה אותו דבר, רק אחד ככה ואחד ככה, אין הבדל. יש דבר אחר שמבטא את עצמו פעם בצורה כזאת, פעם בצורה כזאת. מצד האמת, אנשים לא אוהבים לשמוע את זה, אבל מצד האמת אין הבדל בינך לבין חתיכת זבל, בין פח אשפה. עכשיו אני אתן בקונטרה, אבל אין הבדל מפח השפע לבין אלוהים. מה זאת אומרת? הרי בסופו של דבר זה דבר אחד. מה ההבדל? יש דבר אחד שפעם אחת הוא מתבטא ככה, פעם אחת הוא מתבטא ככה, אין הבדל. ומצד האמת זה בכלל אחד עם השורש שלו. אין הבדל, אנשים נלחצים מזה, אבל אין הבדל. אני גיליתי שאני צ'וק. אין הבדל, אנשים לוקחים את עצמם יותר בידי ברצינות. עכשיו בואו נחזור לסיפור... עכשיו, בואו נחזור לסיפור... לסיפור ימי הולדת. מה קורה בימי הולדת? עכשיו, אנשים החליטו שהתכלית של החיים זה לחיות. אז הם סובלים, כי כבר מפחדים למות. למרות שיש פה טיפשות רצינית. כי הרי אתה מראש יודע שתמות, אז מה אתה כל כך מפחד? מישהו לאחרונה... למה? אני גיליתי היום שאני לא אמות. עוד יותר טוב, אז למה אתה... עוד יותר טוב. אם גילית שאתה לא תמות, אז בכלל מה... יש כאלה שמתבאסים מזה, אבל בסדר. למה? כי הוא רוצה למות, הוא לא יכול. לא, אתה אמרת לי היום שבעצם... כי זה הכל נצחי, נכון. אלוהים נגיד לא יכול להתאבד. מה הוא יכול לעשות? כלום. נחיה חיי נצח. נכון, זה תודה לי ש... למרות שאתה יכול להגיד שבריאת העולם זה ההתאבדות של אלוהים. אלוהים לא רצה להיות קיים, הוא אמר, טוב, בוא נצמצם את עצמי, בוא נעלים את עצמי, בוא נברא עולם.
בפרספקטיבה מסוימת זה נכון, כי הוא הסתיר את עצמו כביכול. רק בעצם הגוף הגשמי פשוט נרקב. כל מה שקיים, קיים. אתה יכול רק לשנות את הצורה שלו. יכול להיות שיום אחד אתה לא תדע. יכול להיות שבעוד אלפית השנייה, אתה לא תדע שאתה קיים. ואין לך שום, אתה לא יכול לפתח את עצמך, אין לך תעודת ביטוח לזה. אף אחד לא יכול לפתח אותך או את עצמו שהוא ימשיך להיות קיים. לא על חיים, אף אחד לא יכול להבטיח שהוא יחיה. אתה יכול להגיע למצב הכרה שאתה לא יודע שאתה קיים? קודם כל, אם שאלת, אז כן. למה? כי זה קיים, אפשרות כזאת. אם יש יודע, אז יש לא יודע. קיים, למה לא? עכשיו, אתה יכול להגיד, האם אתה יכול לדעת ולא לדעת בו זמנית? ואם שאלת גם כן כן. כמו בעלי זה בארץ התלות, אתה יכול להיות קיים ולא קיים. היא לא באמת ברמת התודעה הזאת. אבל בואו נחזור עוד פעם. לא, כי לאחרונה נגיד מישהו, דיברנו על איזה מישהו שביקש נדבות לילדים, ילדים. אז אמרנו לו, אוקיי, ומה, למה אתה צריך תרומה? הוא אומר, כדי שיהיה למה לאכול. אמרתי, למה אתה צריך שהם יוכלו? מה העניין? מה חשוב לך שהם יוכלו? מה זאת אומרת, הם יוכלו שלא ימותו? אמרתי לה, אני מבטיח לך שהם ימותו בכל מקרה. כאילו, מה, ועכשיו, מה העניין? עוד פעם, גם אני שאני אוכל, אני רעב, אני אוכל כדי לא למות. אבל אני יודע שאני אמות, זה לא שאני באמת חושב שאם אני אוכל אני לא אמות. נראית לכן, גם אם לא יהיה לי אוכל, אני לא אלחץ מזה שאני הולך למות. כי מראש, גם כשאכלתי, ידעתי שאני הולך למות. יבואו בני אדם ויגידו שאין לך רגשות. אז אין לי רגשות. קודם כל, כיכר לא מתבקר, אז אין לי רגשות. אז, לך יש רגשות ואתה סובל. זה כמו שמישהו בגיהנום יגיד, אתה לא סובל כמונו. בסדר, לא סובל כמוך, עוד יותר טוב. אבל זה לא נכון. קודם כל נכון, נניח שאין רגשות. קודם כל, תמיד נניח שכן. אז, מה הבעיה? לא, אין רגשות, אבל היא טוב. אבל העניין הוא פה אחר. קודם כל, יש רגשות. השאלה בפרופורציה. כמו שאני אגיד לאותו אדם, הפוך, לך אין רגשות, כי אתה לא מסוגל להבין שגם המוות זה טוב. לך אין רגשות. כי לי יש רגשות, אני גם אוכל. זה משהו שאני רוצה שיתחדד לי. אני גם אוכל כדי לא למות, אבל גם, וגם בו זמנית, אני אוהב את המוות כמו שאני אוהב את החיים. גם וגם. זה לא שאין רגשות. עד הרבה יש טווח רגשי יותר גדול. אתה גם יכול להזדהות עם הרגש שאומר, אני רוצה לחיות, ואם מישהו רעב, אני אביא לו לאכול כדי לחיות. אבל גם מצד שני, אתה לא חסר רגשות ואומר, לא, רק לחיות זה טוב. אתה לא חסר רגשות. הפוך, בנאדם שחושב שרק לחיות זה טוב, הוא חסר רגשות. מה אתה מזלזל כל כך במוות? אבל, כי זה רק שינוי צורה. אבל בנאדם שיש לו רגשות, הוא יודע לאהוב גם את הצד השני. להכין בתוכו גם את המוות וגם את ה... כן, זה מציאות אחת, זה מציאות אחת, זה לא שונה, מציאות הוא אותו מציאות. כל ההפכים. כן, להכין את הסבל גם, את הרב של אנשים. זאת אומרת, הבן אדם בעצם מסכן מזה שהוא כביכול... מצמצם את עצמו. לילדים אין מה לאכול, אז הוא כביכול חווה את הסבל שלהם, שהוא לא יכול בעצם להכיל את הסבל שלהם. נכון, שהוא לא מסוגל להבין שגם הסבל זה טוב, שהוא לא מסוגל להבין שבעצם אין סבל. הוא גם חווה את זה על עצמו, אתה צודק. הוא חווה את זה. הוא כביכול חווה את הסבל. אחד הדברים שהכי מלחיצים אנשים, לדוגמה, נגיד שהעולם שלנו לא יחרב. עכשיו, אנשים, נגיד שאומרים שהעולם לא יחרב, הם טיפשים. למה? סתם, בביטוי, אנחנו לא רוצים שהעולם יחרב. בוא נציל את העולם. עכשיו, יש פה קטע של טיפשות, כי כשהוא אומר את המילה עולם, הוא באמת חושב שכדור הארץ זה העולם. כדור הארץ זה לא העולם. גם אם לא יהיה כדור הארץ, עדיין העולם יהיה קיים. אם אתה עכשיו תלך למפת הכוכבים, לא רק שאתה לא... כאילו, אם עכשיו תסתכל, תעשה זום אאוט ליקום שלנו, תסתכל בחוץ... אתה רואה רק צד אחד שלו. אתה לא תראה את כדור הארץ בכלל. עכשיו, לא רק שלא תראה את כדור הארץ, קודם כל לא תראה את כדור הארץ, קודם כל לא תראה את עצמך, אחר כך לא תראה את כדור הארץ, אחר כך לא תראה את, את המערכת השמש, ואחר כך לא תראה את הגלקסיה שלנו, ואחר כך לא תראה את הצביר כוכבים שלנו. זאת אומרת, בסופו של דבר, אנחנו פחות מכלום בכלל בכל הבלגן הזה. אנשים כל כך נלחצים רק שכדור הארץ לא יחרב. לא יחרב, אז נגיד שהוא יחרב, אז לא, בכל מקרה במפה לא יראו שום שינוי. אומרת, כי זה פחות מכלום היקום שלנו, כאילו, הכדור שלנו, מה זה? כאילו, זה לא... אנשים נלחצים, נלחצים. נותנים לזה חשיבות, כי אנחנו קטנים. בדיוק מאותו סיבה שנותנים חשיבות לימי הולדת. אבל נחזור עוד פעם לסיפור ימי הולדת. אז בקיצור, אנשים, ורק שתראו איך הכל מתחבר, הכל מתחבר. עכשיו, מה קורה בעצם? בימי הולדת אנשים החליטו שתכלית החיים זה החיים.
ככה החליטו. ואז שילד נולד, כולם שמחים, הנה עוד אחד נולד, ונולד ונולד. למרות שאמרתי שמהצד השני, יכול להיות שמהצד של המוות, אם נסתכל על זה מהצד של המוות, עוד אחד מת לנו, עוד אחד עזב אותנו.